לא יודע אם אתם יודעים, אבל אשכרה השלמתי את המשחק הזה ב-100%. כל הטוטים, כל הבי-סיידס, כל הסי-סיידס, אשכרה הכל. זה משחק פלטפורם מדהים שאני באמת ממליץ מכל הלב לכולכם לנסות. אבל, משום מה כשיצא הצ'אפטר החדש לא בדיוק התלהבתי. לא כל כך נהניתי מהגימיקים שלו, עד כדי כך שאפילו לא טרחתי לסיים אותו. וכשחשבתי עליו אחר כך הבנתי שיש לי לא מעט להגיד עליו, אז זה מה שנעשה היום. אבל לפני זה אני רוצה רגע להעיף מבט על סלסט 2. כן, שמעתם נכון, סלסט 2. האמת ששם יותר מדויק יהיה סלסט קלאסיק 2. הסיקוול לגרסה המקורית של סלסט, אם זה מסדר לכם יותר את הראש. אפשר להוריד את המשחק בחינם מהאתר של המפתחים, ובהתחשב בזה שהמשחק נורא קצר, חשבתי שזה יהיה רעיון נחמד לתת לו כאן פינה על הדרך. המשחק נוצר בשלושה ימים בשביל האניברסרי השלישי של סלסט, אז לפני שהאורך של הסרטון הופך לשלושה ימים, בואו נקפוץ ישר פנימה. אוקיי, אז קודם כל אנחנו משחקים בתור דמות חדשה בשם לני, ומה שמיוחד בלני זה שיש לה גרפלינג הוק. שום שיער זוהר או משהו כזה, אלא גרפלינג הוק שבשימוש אך ורק ישר. אבל הוא כן נותן לכם את האפשרות להידבק לקיר, ואפילו את האפשרות לגרור אליכם דברים מסוימים. אפשר כמובן גם פשוט להספים אותו, אבל זה לא בדיוק יעזור לכם יותר מדי, כי כמובן שטיימינג זה הכל. בקיצור, מצאתי את המכניקות שלו מאוד חזקות, עם הרבה מאוד פוטנציאל. אני כן אגיד שמצאתי בהתחלה את השליטה מאוד חלקלקה, וזה גרם לטוטים מסוימים, שגם חוזרים דרך אגב, להפוך להרבה יותר קשים להשגה ממה שהם היו צריכים להיות, אבל סך הכל באמת שאין לי יותר מדי על מה להתלונן. בשביל משחק של פחות או יותר 20 דקות היה לי נחמד מאוד, ואני יותר מאשמח לראות אותו מקבל את הטריטמנט שהסלסט המקורי זכה לו. אז עכשיו, בלי עוד דיליי, בואו נקפוץ לצ'אפטר החדש והאחרון של סלסט. לא לפני שאני משחק צ'אפטר מסוימים. עם עוד פעם כדי להיזכר איך משחקים בכלל. אוקיי, סבבה, סיפרתי בזה. בואו נראה מה הצ'אפטר החדש הזה מציע, ואין מקום טוב יותר מלהתחיל בו מלבד העלילה. אתם יודעים, אשכרה קוראים לי עדיין מיס איתי בשמירה הזאת. בואו פשוט אשכרה נאמץ את זה, הנה. אז הסבתא פאקינג מתה ומדלין רודפת אחרי ציפור. כן, אני יכול לעשות עבודה טובה יותר כאן, אבל דוגרי שהסיפור הזה הרגיש לי פשוט... נה. לשמוע את מדלין רק מתבכיינת באמת גרם לי להרגיש שהפיתוח דמות שלה קצת עף מהחלון. שלא נדבר על זה שהיא ומדלין עוד פעם רבות, אז אתם מאבדים את הכוח שלה גם. דבר שרק הדגיש לי יותר את ההרגשה שאנחנו הולכים אחורה. בצ'פטר האחרון, וכאפילוג, אנחנו לא אמורים להיות בשיא שלנו. אני לא אומר לא לתת למדרגה האחרונה לטפס עליה, אלא לא לגרום לי להרגיש שפשוט דחפו אותי חזרה למטה, ואני צריך פשוט לחזור לאותה הנקודה שבה הייתי. עכשיו, אני לא אומר שמדלין חוזרת בדיוק לאותה הנקודה, כי מרגיש לי שהיא כן למדה משהו מכל הסיפור הזה, כמו אולי לא לרדוף אחרי ציפור מתוך מחשבה שהיא סבתא, או אולי לא לפספס הלוויות מלכתחילה. ציניות בצד, כן, אני מבין את מדלין, אני מבין את הפאניקות שלה, ואני מבין שהדבלופרס רצו לתת לזה יותר דגש. אני פשוט חושב שזה לא משהו שהיה צריך להיות בצ'אפטר האחרון שמסכם את המשחק, אלא בסיקוול או DLC שמתויג בראש כבר כאקסטרה. כי לי היה קשה מאוד להתייחס לזה בתור הדבר האחרון שאני רואה מסלסט. אם יש משהו שאני חייב שתבינו על הצ'אפטר הזה, זה שהוא ארוך. הרבה יותר ארוך ממה שהייתי רוצה שהוא יהיה, אבל בואו נשמור את זה להמשך. אני מעדיף קודם לדבר לעומק על כמה מהגימיקים כאן. אז ככה, יש פאוור-אפ חדש שנותן למדלין שיער ורוד בשביל דאבל ג'אמפים. אתם יכולים להבין לבד למה היא צריכה עכשיו פאוור-אפ בשביל זה, כמו גם להבין מה אני חושב על זה מבחינת סיפור. אבל אם נשים סיפור רגע בצד, אני יודע בקלות מאוד שבתור גימיק דווקא מצאתי את זה בתור משהו מגניב, שפותח אפשרויות נחמדות לדיזיין השלבים. פשוט חבל לי שזה היה צריך להגיע עם מחיר. גימיק נוסף הוא אבו נפחה הזאת שמתפוצצת ברגע שתתקרבו אליה, והפיצוץ הזה יעיף אתכם בהתאם לכיוון שממנו באתם. אני לא מת על האחד הזה כל כך. במיוחד אחרי שראינו גימיקים הרבה יותר טובים מזה בשלבים אחרים, אבל זה לא בדיוק גימיק רע או משהו כזה, אני פשוט באמת לא כל כך מתלהב ממנו. כנ"ל המדוזות האלה שנותנות לכם לדהות באיטיות ולתפוס טיפה מומנטום אם תזרקו ותתפסו אותם עוד פעם. זה גימיק בסדר, פשוט הייתי רוצה שזה יאפשר טיפה יותר. אני חושב שהבעיה העיקרית שלי היא שהרגשתי שהצ'אפטר מסתמך הרבה יותר מדי על הגימיקים האלה, ואני מתכוון הרבה יותר מדי, ברמה שבשלב מסוים נמאס לי אפילו להסתכל עליהם. גם לכל צ'אפטר אחר במשחק היה גימיק משלו, אבל כנראה שהשימוש פלוס מגוון שם הרגיש מספיק טוב, כי לא זכור לי שהגעתי למצב שכואב לי רק לחשוב עליהם. אני חושב שזה חלק ממה שגרם לצ'אפטר הזה להרגיש כל כך מושך. בשלב מסוים פשוט שאלתי את עצמי כמה עוד, ואני מבטיח לכם שדיברתי על הצ'אפטר ולא על משהו אחר.
ה-DLC באמת נמשך בעיניי הרבה יותר ממה שהוא היה אמור. אני חושב שהדבר הכי מגניב שיצא מכאן זה ה-Wave Dashing, כי ברגע שעושים לזה מאסטר, וזה כן לוקח קצת הרבה ניסיונות, זה פשוט פותח לכם כל כך הרבה אפשרויות לספיד ראנים למיניהם, וזה תמיד משהו שכיף לעשות במשחק כמו סלסט. הצ'פטר עצמו מחולק לשתי סקשנים. סקשן ראשון שאני חושב שכל אחד ששיחק את המשחק יכול לעשות, וסקשן שני שאני חושב שאתם יכולים לפתוח רק אם יש לכם את כל הלבבות האלה או משהו. אני לא כזה בטוח כי די עסקתי הכל כבר לפני. אל הסקשן השני אתם מגיעים ממש לפני שהשלב הולך קצת דוקי דוקי, רק שבמקרה הזה בהחלט הייתי אוקי דוקי. זו הייתה הזדמנות טובה לשים אלמנט טיפה קריפי בכל הסיפור כדי אולי לגוון טיפה, אבל מן הסתם זה לא הווייב של סלסט בכלל, אז אין לי מה לבכות על זה. או שכן, כי זכור לי שחווינו משהו בסגנון כבר בצ'פטר אחר. אופס. כן, היה כאן פספוס בעיניי. מבחינת הדיזיין של החדרים עצמם הם כרגיל מאוד מאוד יצירתיים, אם כי עדיין יש פחות או יותר רק דרך אחת לעבור אותן, וזה משהו שכן קצת בייס אותי. כן היה כאן חדר מאוד ענקי וטוב שרגיש מאוד פתוח, הוא שילב כמה דברים מכמה אזורים, וזה משהו שהיה לי כיף מאוד לעבור. הייתי שמח לראות עוד כמה כאלה. אני כן רוצה להגיד שאני לא הכי מת על הרקע של רוב הסקשן הראשון, הוא מזכיר לי טיפה את צ'פטר 2, רק ששם זה היה הרבה יותר נחמד לעין. כאן פשוט לא היה לי כל כך כיף להסתכל על זה בהתחלה, אבל זה כן משתפר ככל שמתקדמים עם הצ'פטר עצמו. אז איך אנחנו מבחינת הקושי עצמו? טוב, אז כאן אני חושב שהצ'פטר מורכב טיפה מוזר. זה או שהחדר הליכה בפאקינג פארק, או שהוא בא לפרק אותי מכות. והבעיה כאן זה שזה מרגיש לי מאוד או, בלי בדיוק לתת כאן מדרגת קושי נורמלית. אנחנו יכולים לקחת כדוגמה את החדר האחרון, שלפי דעתי הוא דוגמה מושלמת ללמה לא עושים בסלסט שלבים ארוכים. וכנראה שהייתי מתלונן יותר אם החדר עצמו לא היה כל כך פשוט. אבל הוא כן מרגיש כמו פיינל טוב, אז אני אתן לו את זה. הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לכם זה פשוט לשחק את כל הדבר הזה עם הפסקות, אחרת כנראה שהמוח שלכם יישבר, מהרבה סיבות. עכשיו ברור לי שבשביל קונטנט נוסף חינמי, אין לי באמת יותר מדי על מה להתלונן, אבל בתור אחד ששיחק את המשחק הזה בשביל כל מה שיש לו להציע, אם תשאלו אותי מה אני כל כך אוהב בסלסט, זה בהחלט לא יהיה זה, צ'יף. אם לא שיחקתם, תשחקו אולי רק את הסקשן הראשון, ואל תעבדו יותר מדי קשה בשביל השני. זה היה בסדר, אבל זה לא הסלסט שאני באמת אוהב. עכשיו, אני רק אשמח אם מישהו יסביר לי למה הצחוק הזה בסוף כל כך מפחיד. אשכרה עלול לגרום לי לסיוטים. אוקיי, זה רק אני שרוב הסאונדטרק של הצ'פטר חלש. כאילו, שזה טוב, זה ממש טוב, אני אתן להם את זה, אבל יש כאן דברים שפחות אהבתי. מרגיש כמו סיפור של חיי בשלב הזה.